שלנו, בכל אתר ואתר. אנחנו היום ממשיכים בפרק י"ט, מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו, זכר צדיק וקדוש לברכה. אנחנו בחלק 11, י"א, של פרק י"ט. פרק ארוך, אנחנו מחלקים אותו לחלקים חלקים. אנחנו נמצאים עכשיו בקטע שמדבר על כבוד המצווה. בסדר? כבוד המצווה ועיקרה. התחלנו לדבר על הידור מצווה, עד שליש וכו' וכו'. אדון, אחריב עיניו על הפכתך, יצריך אופן עיסה פניך, מים מסוננים, מותרים לידיעות, אסורים לגבוה. ואנחנו מגיעים עכשיו לעניינים של קורבנות, וכל מבחר נדרכם. דהיינו שלא יביא אלא מן המובחר, פה עצרנו בשיעור הקודם, סוף חלק עשירי. אנחנו מתחילים י"א. וכבר מצאנו לקין והבל. הבל הביא מבכורות צונו ומחלביהן, וקין מן הפסולת מזרע האדמה. אנחנו יודעים, קין והבל, שני אחים, בני האדם הראשון, לא היה להם סבא. לאדם הראשון לא היה אבא. אבא שלו בורא עולם, לא היה לו אבא עם גנים, עם DNA. כן? אבל אבא שבשמיים יש לכולם. ולקין והבל היה אבא ואמא, שנבראו על ידי בורא עולם, ולא היה להם סבא וסבתא. שניהם היו בדרגות מאוד גבוהות. קין היה בדרגה של נבואה, אנחנו רואים שהשם מדבר איתו. הוא הגיע להשגות גבוהות, הבין לבד מעצמו שצריך להביא קורבן להשם. קין הבין לבד, צריך להביא קורבן. כאלה דרגות, להבין לבד, צריך להקריב קורבן. מה אתה בסדר? דבר, אנחנו היום רואים את זה כדבר מובן מאליו. כי אנחנו כבר רגילים, שומעים על זה כל העולם, אפילו הגויים לקחו את זה מאיתנו. אבל להבין לבד, הראשון בעולם שהקריב קורבן היה קין. הוא הגיע לדרגה מאוד גבוהה, הוא הקריב קורבן. אמר משום מה להביא דברים משובחים. הרי הקב"ה הוא לא צריך את זה. הקורבן זה רק סימבולי, מסמל משהו שאני מכיר טובה לבורא עולם, אני מעריך את כל מה שבורא עולם עושה בשבילי, ואני נותן לו משהו, הרי הוא לא ייקח את זה, הוא לא צריך את זה, הכל שלו. כי מידך הכל ומידך נתנו לך. כי ממך הכל, מידך נתנו לך, אנחנו נותנים לך. אתה הבאת לנו, אנחנו מחזירים לך. מה, זה לא שלנו בכלל, גם מה שאנחנו נותנים לך. אז בשביל מה לתת לבורא עולם? להקריב, לשרוף על גבי המזבח, דבר משובח. אז הוא הביא כזרע פשתן. דבר לא הכי משובח. והבל ראה את אחיו מקריב קורבן, אמר, אחי הגיע לדרגות גבוהות, אני גם מבין שזה דבר גבוה, אבל אני חולק על אחי, שאחי חושב שצריך להביא דבר גרוע, אני מביא דבר טוב. הביא את הכי משובח מהצון שלו, כבשים, אלים, אחי שמנים מביא. הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן של הבל. ולא קיבל את הקורבן של קין. וישע השם, כמו שכתוב, אנחנו רואים את זה, אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ומנחתו לא שעה. הוא לא התבונה, לא לקח, לא הסתכל לכיוון של קין. לא קיבל את הקורבן שלו, של הבל קיבל. קין נפלו פניו, ואחר כך אנחנו יודעים שהוא הרג את הבל. מה רואים מהסיפור הזה? שאף על פי שקין היה בדרגה כזאת גבוהה, מבחינת שכל הוא היה גבוה יותר מהבל. הבנה, דעת, היה לו השגות. אבל במעשה, בפועל, הבל היה יותר גדול. הבל הביא, במעשה הביא קורבן חשוב. קורבן גדול, קורבן חשוב. הוא גם היה פחות מקין בהשגות. אבל הוא הבין שאם כבר מביאים לבורא עולם, צריך להביא משהו משובח, צריך להביא משהו גדול. לכן הוא קיבל את קורבנו. אנחנו רואים מכאן, כמה זה חשוב מה אנחנו נותנים לבורא עולם, ואיך נותנים. זה מה שאומר לנו כאן המסילת ישרים. זה לא יביאים אלא מן המובחר. כבר מצאנו קין והבל. הבל הביא מכורות צונו, מחלביהן קין מן הפסולת. זה רק פשתן. מה זה פשתן? ידוע, כתוב לנו כאן הרב רוט, בספרו על מסילת ישרים, כותב שאם ניקח את המילה קורבן, איך כותבים אותה? קוף רש בית נון. קוף, מה האות האחרונה של האות קוף? קוף ואף פה, פה. אחר כך מה יש לנו קורבן? רש. האות האחרונה של האות רש, רש, זה כותבים רש, יוד שין. שין, זה האות האחרונה. בית, קורבן, בית. בית, יוד תף. תף זה האות האחרונה. נון,
איך כותבים נון? נון ואב נון. נון עוד פעם נון אחרונה. מה סופי תיבות? פשטן. שהדבר הכי לא משובח, שזה האותיות האחרונות של המילה קורבן, אותיות קורבן קוף, ריש, בית, נון, האותיות האחרונות שלהם, זה אותיות פשטן, שזה הסוף, שהפסולת, הדבר הגרוע שבקורבן. ומה הקב' הוא קיבל, מה עליה בהם, ואיפן, ואישה, הכוונה ואיפן, השם קיבל את קורבנו של הבל, של קין לא קיבל. מה רואים מכאן? שהקב' הוא צריך לתת לקב' הוא את המשובח. הוא לא צריך, אבל זה בשבילנו, בשבילך, ובשבילי, ובשביל כולם. שאנחנו יהיה לנו מידות מתוקנות, שאנחנו נעריך את מה שבעולם עושה, ונעניע עבדיו, ונכיר טובה. ואומר הנביא מלאכי, וארור נוכל, ויש בעדרו זכר, ונודר וזובח מושחת לאדוני, כי מלך גדול אני. הבן אדם הזה נוכל, צריך להגיד, להביא קורבן. אז מה הוא מביא? יש לו בעדר שלו, עיל, משובח, זכר, שומני, ככה בשר שמן, להקריב לבורא עולם, ויש בעדרו זכר. מה הוא עושה במקום זה? נודר וזובח מושחת לשם, מביא את בעלי עמומים, לא אחים משובחים. אומר לו, מה אני אעשה? לא היה לי, זה היה לי, כן היה לי, זה הלך לי, זה, בינתיים שחדתי אותו, בינתיים השתמשתי בו, הייתי צריך אותו למשהו אחר. תירוצים. שערי תירוצים לא ננעלו, כן? אם ננעלו דלתי נדיבים, שערי תירוצים לא ננעלו. למה זה ראוי להביא לפניי, אומר הכוחו, את האחים משובח? כי מלך גדול אני, בגלל שאני מלך גדול, ראוי שתביא לפניי את המשובח ביותר. וכמה דברים הזהירונו חכמנו זל, כמה הזהירו אותנו שלא יהיו מצוות בזויות עלינו. צריכים להיזהר לא לזלזל במצוות. וכבר אמרו, כל האוחז ספר תורה ערום נקבר ערום מפני ביזוי המצווה. כן, חכמים בגמרא מסכת שבת שואלים את זה, אומרים שמי ש מחזיק בספר תורה, בקלף עצמו, לא, בספר תורה יש לו בדים, יש כל מיני מטפחות, יש נרתיק, מעץ, מזהב וכו'. אז צריך להיזהר כשהאדם עולה לספר תורה, או מגלגל אותו, או מכין אותו, או קורא בו, או לומד בו, שלא יוחז ממש בספר, זה זלזול, היד שלנו לא, ידיים לא הכי נקיות. ספר תורה זה קדוש. אז כתוב שלאחוז על ידי מפה, על ידי מפה, על ידי איזה בגד, על ידי בד, משהו. ומי שמחזיק בספר תורה ארום, אומרים חכמים יקבר ארום. פשוט, מה זה? לא מובן. מה זאת אומרת? מה, יקברו אותו ארום בהלוויה? מה, לא ישימו את הכריכים? לא, לא ייתכן, לא שמענו דבר כזה. לא ייתכן, בגלל, וחוץ מזה, בגלל כזה עבירה, זה לא עבירה, עבירה, בסדר, אבל זה לא כזה חמור, זה לא חילול שבת, זה לא יערג ועל יעבור, זה לא דברים חמורים, זה לא נבלות טרפות. אז הוא נכשל, הוא נגע בספר תורה, לא נזהר. למה יקבר ארום? אומרים חכמים, שלא הכוונה יקבר ארום, אלא יקבר ארום מהמצוות, לא יהיו לו מצוות. מה? גם זה לא מובן. יאבד את, נכון, יקבר אותו עם תכריכים כמו כל אדם, ודאי, לא יעשה לו ביזיון כזה. אבל מה, יאבד את כל המצוות שלו? מה, כל כך גרוע? אומרים לו, החז"ל אומרים, יקבר ארום מאותה מצווה. אותה מצווה, מה הוא עשה? הוא קרא בספר תורה, הוא בירך, עשה הגהה, תיקן את הספר תורה, לא יודע מה עשה, התעסק עם הספר. אותה מצווה שאתה באותו רגע, בזמן שנגע בספר תורה, בלי בד, בלי מפית, בלי איזה מטפחת, אז אותה מצווה, הוא איבד אותה. חבל. אם אנחנו יודעים מה זה ערך של דבר, איזה מצווה בעולם הבא, נצח נצחים, אנחנו לא יודעים להעריך. אז איבדנו, לא קרה כלום, ככה אנחנו חושבים. אנחנו לא יודעים שכזה דבר, למצווה של זה, שהתעסקת עם הספר, עשית לו הגעה, תיקנת אותו, קראת בו, עלית לתורה, בירכת עליו, ואתה לא יודע מה זה עושה בשביל המשחה, זה נצח נצחים של אלפי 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 מיליונים של שנים, של לעשות קרבת השם, להיכנס, לראות פני שכינה, דברים גבוהים שאין לנו השגה בהם. ועל כל ההפסד הזה בשביל דבר כזה. כמה חשוב לא לזלזל במצווה. וסדר העלאת ביקורים יהיה לנו לעיניים לראות מהו הידורן של מצוות. יש הלכות, כתוב והבאת מראשית פרשת כי תבוא בספר תורה, ספר דברים, פרשת כי תבוא בהתחלה, שצריך להביא ביקורים, פירות משבעת המינים, הפירות הראשונים שגודלים על העצים. אדם יורד לשדה שלו, רואה תאנה שביקרה, איזה ענבים שהתחילו לגדול, תאנה שהתחילה לעשות, קושר עליה איזה חוט אדום, איזה גמי, איזה סימן, שאחר כך שהפרי יגדל, ישים אותו בסל, ויעלה אותו לירושלים, ייתן אותו לכהן.
אז אבל לפני זה צריכים להביא גם כן קורבנות, הרי עולים בחגים, אז מביאים איתם גם קורבנות, מביאים שור, שלמים, לעולה, לא משנה עכשיו מה נושא, מביאים שור, הולך לפניהם, אומרים לנו חכמים, תראו שכן שנינו, תראו איך מעלים, לא סתם, כל אחד מביא בסקית שלו, בסל קניות שלו של הסופר, שם בפנים פירות ומביא אותם, לא, ככה לא מביאים לבורא עולם. תעשה מזה עניין, תעשה מזה מסיבה, תעשה מזה מוזיקה, תעשה מזה איזה תערוכה, איזה ריקודים, איזה קישוטים, ומה תכשיטים, תעשה מזה עניין, תראה שזה חשוב לך. השור הולך לפניהם, וקרניו מצופות זהב, מתיחים זהב, מתיחים זהב, זהים על הקרניים של השור, שיראה שמקושט. והאתרה של זית בראשו, לוקחים מפירות שבעת המינים, חפשים את הזיתים, יש להם עלים יפים, עושים מזה איזה כתרים, כתר כזה, ושמים את זה על הראש של השור, שהשור יהיה מקושט. עוד שם כתוב בגמרא במסכת ביקורים, פרק ג', העשירים מביאים ביקוריהם בקלטות של זהב. עשיר, יש לו כסף, מביא בסלסלה, בסל כזה מכובד, שעשוי מזהב. ועניים בסלי נצלים, כל אחד לפי יכולתו, אתה עני, אתה לא יכול להביא זהב, תביא בנצלים, תביא של עלים, סלים שעשוי מכל מיני עלים, בסדר. עוד שם, עוד בעניין ביקורים, שלוש מידות בביקורים, שלוש סוגים של אנשים שעושים מצוות ביקורים. אפשר לעשות ביקורים בביקורים, תוספת ביקורים ואיתור ביקורים וכו'. זאת אומרת, יש את הביקורים עצמם, הפירות של ה... שהראשונים שגדלו על העץ, שסימנו אותם, קשנו עליהם איזה חוט, כשגודלים, קוטפים אותם, שמים אותם בסל, זה הביקורים. אז הם יכולים לצאת לחובה, מינימום שבמינימום. אני מביא פרי ראשון, שם אותו אפילו בסקית ניילון של הסופר, ובא עם זה לבית המקדש. קיים את המצווה, קיים. אבל זה לא הידור, זה לא מראה שהוא אוהב את השם, זה לא מראה שהוא חסיד, זה לא מראה שיש לו יראת שמיים, זה לא מראה. הוא לא מכבד את המצווה, הוא לא מכבד את השם. כשמישהו לא מכבד אותנו, אנחנו נפגעים, זה כמו זלזול. כך כביכול מזלזל בורא עולם, אין לו יראת שמיים. ויש את הדרגה השנייה, תוספת ביקורים. ומה עושה? לאחר, מוסיף על המין, לאחר שיופרש ממנו לביקורים. נגיד, יש לו 5 תאנים, 10 תאנים, הוא מוסיף עוד תאנים מעלה לירושלים, עוד תוספת ביקורים. תוספת. ויש איתור ביקורים, הוא גם מסדר אותם בצורה יפה, מקשט את הסל עם כל מיני סרטים צבעוניים, עם כל מיני דברים, כל אחד לפי המצב הכלכלי שלו, לפי מצב שלו, כל אחד מקשט את הסל. אז יש לנו, אנחנו רואים מכל זה שאנחנו מחויבים לעשות יותר, זה מראה על יראת שמיים, שאנחנו מכבדים את המצוות יותר מה שאנחנו חייבים, אז אנחנו מראים שאנחנו שזה מביא יראת שמיים. הרי לנו בהדיה, מה זה בהדיה? בפירוש, בצורה בברורה, כמה ראוי לנו להוסיף על גופה של מצווה כדי להדריך. יש את הגוף, זה הבסיס, וכמה אנחנו צריכים להוסיף כדי שזה יהיה מהודר. יש לנו בחנוכה עם מצוות, הידור מצוות, על חנוכיה יש הידורים, בפורים יש הידור, בקריאת המגילה, בסעודה, במתנות לאביונים, בשלוח מנות וכו' וכו'. בפסח, בארבע כוסות, במצות יש הידורים, בקרפס, איך לאכול, כמה לאכול, יש הידורים, איך לשבת, איך לקשט את הבית, איך להתפלל. איך לבשל את האוכל, וכן על זה הדרך בחג שבועות, מקשטים את בית הכנסת, ואיך מקבלים את התורה, ובסוכה, סוכה נאה, לולב נאה, אתרוג נאה, בראש שנה שופר נאה, בכיפור, תלית נאה, כיפה נאה, בגדים נאים, ובאה בצורה יפה לבית הכנסת. כמה ראוי לנו להוסיף על גופה של מצווה כדי להדרה. ומכאן נלמד לכל שאר מצוות שבתורה. ואמרו הגמרא במסכת שבת דף י' אומרת רבה רמה פוסמה קיומצה, רבה החכם האמורה הצדיק הקדוש שהיה עומד לתפילה היה שם גרביים, פעם לא היה לכולם גרביים, אבל היה עושה מאמץ, קונה גרביים, לא אולי לא לובש כל היום, פעם לא כולם לובשו גרביים כל היום, אבל לפחות אני בא לפני השם, אני אבוא עם גרביים. היום כולם הולכים עם גרביים, אז יש אנשים באים בבית הכנסת לפעמים עם סנדלים, עם נעלי בית, בלי גרביים, זה נראה מכוער, נראה לא יפה. העולם נהוג בעולם ונהוג בו בארץ ונהוג ברוב העולם בעולם, כשאתה יוצא בחוץ אתה יוצא עם גרביים.
זה לא יפה. אתה בחוץ, למנהל עבודה, למסיבה, לחתונה, אתה הולך עם גרביים. אז למה לבורא עולם, לקדוש ברוך הוא, תבוא בלי גרביים? וגם אם אתה תגיד, לא, אני גם לחתונה הולך בלי גרביים, אני גם לאירועים, גם לראש העיר, או גם לראש הממשלה, אני אלך עם צנדלים בלי גרביים, בסדר. אבל בורא עולם יותר, בורא עולם הוא יותר, ודאי הרבה, פי מיליונים, פי כמה וכמה שאין לנו שיעור, כמה אתה צריך להחמיר בשביל בורא עולם. אז לפחות, לבורא עולם, אתם באים בתשעה באב, לפעמים בלי נעליים, נעלי בית, לפעמים בכיפור, לפחות תשים גרביים, לפעמים זה גם לא מכובד, צריך לראות כל אחד, איך האצבעות שלו נראות, והעקומות, ושחורות, ועם גירודים, עם אקזמה, אני לא יודע מה, זה לא, גם לא, זה גם לא, אפילו בין בשר ודם זה לא מכובד, כל שכן לבורא עולם. אז רב היה, לפני תפילה, שם גרביים. למה? אמר, היכון לקראת אלוקיך ישראל. תתכונן לתפילה, תאריך לפני מה אתה אומר להתפלל. אז כל אחד ואחד, לפני התפילה, תסדר את הצעיף, תסדר את הכובע, תסדר את הכובע, תסגור את הכפתורים, תסדר את השערות, תסדר, אם יש לך משהו בגרון תקוע לך, לך תנקה משהו באף, תנקה, שלא יהיה לך הפרעות באמצע התפילה. היכון לקראת אלוקיך ישראל. תתכונן לתפילה, זה כתוב בשולחן ערוך, שאדם צריך לעשות כל הדברים האלה, לפני שהוא מתפלל. עוד אמרו רבותינו ז"ל, מדרש רבה, על פסוק בגדי עשיו בין החמודות. מה עשתה רבקה אמנו? לקחה את בגדי עשיו, הלבישה ליעקב, וכל הסיפור, לקח את הברכות. אבל בגדי עשיו בין החמודות, אמר רבן שמעון בן גמליאל, תראו מה אומר רבן שמעון בן גמליאל, אני שימשתי את אבא בבגדים מלוכלכים. אתם יודעים, לטפל באנשים מבוגרים, לפעמים לא כדאי לבוש בגדים חדשים, נקיים, מצוחצחים, צריכים לנקות אותם, צריכים להחליף להם, או לפעמים עושים את הצרכים במיטה, קח אותם לנוחיות, מתלכלכים, או כל מיני אנשים יושבים וישנים בשם מחוץ מכבודכם, כבוד המקום, אז זה לא נעים. אז לכן רבן גם שמעון גמליאל, היה כשהיה מטפל באבא שלו, היה לובש בגדים לא הכי מכובדים שלו, בגדים של הבית, בגדים יותר מלוכלכים. וכשהייתי יוצא לדרך, הייתי יוצא בבגדים נקיים, אני צריך ללכת ברחוב, אני לא יוצא לרחוב עם בגדים, פרט תלמיד חכם, אסור שיהיה לו רבב על בגדו. אבל עשיו, כשהיה משמש את אביו, וואי וואי וואי, עשיו כשהיה בא לאבא שלו יצחק אבינו, לא היה משמש, אלא בבגדי מלכות, לובש את הבגדים הכי טובים. מה לומדים מכאן? אם זו הבנה של בן אדם רשע עשיו, ואומנם היה אינטרסנט, והיו לו תכונות רעות, והיה לו, הכל היה אינטרסים, והכל היה כל מיני חשבונות, הוא רוצה להשיג כל מיני דברים מאבא שלו, אבל זה לא היה לשם שמיים. אבל מה רואים מכאן? בשביל בשר ודם הוא היה לובש בגדים של מלכות, והנה אם כן לבשר ודם, אם ככה צריך לעשות לבשר ודם, קל וחומר למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, איך צריך לעמוד לפניו, איך צריך ללכת ברחוב, איך צריך להיות בבית, איך צריך להתלבש בחדר שינה, ואיך צריך להתנהג באמבטיה, ואיך צריך להתנהג בנוחיות, כל מקום כמלוא כל הארץ כבודו שהלכות בשולחן ערוך, איך תתנהג, איך תתלבש מתחת לשמיכה, מתחת לסדין, שהבשר שלך לא ייראה החוצה. למה? אף אחד לא רואה, חושך, חדר סגור, נעול, אין שום דבר, אין מצלמות, אין כלום, אבל יש בורא עולם מלוא כל הארץ כבודו, תתבייש ממנו, תתנהג בצניעות. קל וחומר למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שעומד לפניו להתפלל, ראוי הוא שילבש בגדי כבוד וישב לפניו כמו שיושב לפני מלך גדול. כך זה נראה, השם יעזרנו שנרגיש באמת מלוא כל הארץ כבודו בכל מקום, ונתנהג תמיד איך אנחנו עומדים, איך אנחנו יושבים, איך אנחנו שוכבים, איך אנחנו הולכים, הכל נעשה במחשבה של מלוא כל הארץ כבודו. אנחנו תמיד נמצאים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כל טוב, שלום וברכה. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.